לרגל 45 שנות פעילות ליד שרה, פז רובינזון יצא להכיר את המתנדבים והמתנדבות בסניף מודיעין. סניף מודיעין מהווה מרכז שירותים לכל סניפי האזור. יש בו גם מרכז לוגיסטי שמתקן ושולח ציוד להשערה ל-12-13 סניפים. הוא נקרא מרכז שירותים, הוא מגדלור לכל האזור שמסביב. התחלנו את יצרה במודיעין בקרוון קטן, בכניסה לעיר, אזור של אתר קרוונים של התנדבות. כ-15 שנה היינו שם, באהבה. איך אומר הכתוב, ולא אמר יצר לי מקום, למרות שהיה צפוף, אבל הייתה אהבה. גם שם, וברגע שעברנו לכאן, למקום הזה, הוא אפשר כמובן להתפתח, ומכמה עשרות בודדים של מתנדבים, עברנו היום, אנחנו ב-190 מתנדבים. אני הגעתי ליד שרה אחרי ליבי, למקום שליבי מושכני, ושם רגליים מובילות אותי. זה אמרו חז"ל, במקורות היהודים. האמת שאני הגעתי ליד שרה באופן אקראי, ספורדי, אני יום אחד נחוץ היה לי איזה פריט לצורך שימוש עצמי. באתי לכאן, וכמו שאמר הכתוב, וני ודיביצ'י, באתי, ראיתי, נשבתי. אני עוסק בהכוונה של אנשים. אני מביא גם את הניסיון האישי שלי בתור נחה. איזה הסדרים צריך לאמבטיות ולכל מיני עזרי בית. יש משהו פסיכולוגי מעניין, שאדם רואה שאני, כמי שנזקק לציוד כזה, גם נותן לו את ההגדרה של החוויה והניסיון האישי, זה נותן איזושהי תרומה של איזושהי דלתה נוספת. היה לי משרד לתכנון מערכות חשמל, וניהלתי עובדים. אבל זה אחרת, זה מתנדבים עם כל הלב ונשמה, ואני לא צריכה להגיד למה לעשות. למדתי פה הרבה. הגעתי לפני 4 שנים, לא ידעתי כלום, חוץ ממערכות חשמל. לא באיזה צעד מסתובב הבורג. בעלי התנדב פה כמה שנים, הוא נפטר לצערי לפני כ2 שנים. אלי ליווה אותנו בשעות הקשות והציע לי לבוא לפה, להתנדב. ולאחר כ3 חודשים, תששתי, הגעתי לפה, ומאז אני פה. ואני מרגישה תורמת ונתרמת, זה עשה לי טוב, אני עושה טוב לאחרים. ואני קורא למקום כמו יצרה, הקאנטרי קלאב של הנשמה. אני עושה גם כושר, קאנטרי קלאב זה לגוף. אבל הנפש, מקום כמו יצרה, זה הקאנטרי קלאב, זה שומר על העירות והחיוניות. יש איזה קסם, אני אומר שהבית הזה הוא הבית השני שלי. יש קסם אמיתי מצד אחד יצרה מכל הלב, ומצד שני מדברים על עשייה באיכות ואסרטיביות. היא פונה לכל הציבור שבארץ, ללא הבדל דת של גזע ומין, מנהלת הדרוזית והחילוני והדתי. זה מקום שמאחד את כל עם ישראל. אחד היתרונות הגדולים לדעתי, שאתה עושה פה עשייה, שאתה רואה מיד את התוצאה. כשאני מסתכל על יד שרה, על האנשים שבה, זה אנשים שבאים ונותנים מלשדם ומלחם למערכת, ומתנדבים ללא תגמול, ללא שכר, אלא מתוך איזה רגש נאצל פנימי ששוצף מתוך תוכם. שכרי כמנהל מתנדב פה, זה האנשים, חברה להתנדבות והעשייה כמובן.